מתנה טובה בבית גנזי, שבת שמה. לימדונו חז"ל, שבת היא מקור הברכה. כיצד זוכים לשמור שבת כהלכתה וליהנות מזיו יופיה? שולחן השבת, כגורם המאחד בבית היהודי ואווירת השבת המקסימה, כיצד זוכים להם? הרב יצחק פנגר, בהרצאה על קדושת השבת. טוב, ערב טוב. הנושא שאנחנו נדבר עליו היום, אנחנו ניגע בנושא שנקרא שבת, ועוד כמה דברים מן הצד. שמעתי פעם משל של המגיד מדובנה, על אדם כפרי שפעם רצה לנסוע ברכבת, לראות איך נראית רכבת. תמיד הוא שמע על זה, דיברו על זה, הוא אמר, אני גם רוצה פעם לחוות נסיעה ברכבת. חסך הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד זמן. הוא לוקח את הכסף שלו, הוא מגיע ככה לדוכן שמוכרים את הכרטיסים, הוא מגיע לכרטיסן, אומר לו, אני רוצה כרטיס לרכבת. הוא אומר לו, הכרטיסן, איזה כרטיס אתה רוצה? הוא אומר לו, אני רוצה the best, הכי טוב שאפשר. הוא אומר לו, אין בעיה, שלם. הוא שם לו את הכסף, והכרטיסן נותן לו כרטיס מחלקה ראשונה, זה הכי טוב שיש. אז הוא מקבל כרטיס מחלקה ראשונה, והוא מתחיל לצעוד לעבר הרכבת, וברגע שהמשרוקית מתחילה לשרקרק, ואז אומרים לעלות לרכבת, והוא רואה את כולם רצים. רוב האנשים לאן הם רצים? לא בדיוק למחלקה הראשונה, אלא למחלקה השלישית, הזולה, הפשוטה, העלובה. הוא רואה את כולם רצים, אז הוא מבין שלשם צריך לרוץ, הוא רץ יחד איתם, ואז הוא רץ יחד איתם, והם עולה לקרון השלישי, יש המחלקה השלישית. הוא יש לו כרטיס מחלקה ראשונה, אבל הוא עולה למחלקה השלישית. הוא מתיישב שם בדוחק עם כל האנשים, צפוף, מסריח, אין מזגן, חום נורא, ספסלים לא ספסלים, אווירה לא אווירה, אבל טוב. הוא כך רצה לחוות חוויה של נסיעה ברכבת, אולי זה החוויה שאולי יום אחד תשתלם. הם נוסעים לדרך, הם נוסעים ברכבת, בשלב מסוים מגיע כרטיסן. הוא דופק בדלת של המחלקה, כולם להכין כרטיסים. הוא רואה שכולם מכינים כרטיסים וכולם יש כרטיסים כתומים. רק לו יש כרטיס צהוב, הוא נכנס ללחץ. הסיבה האמיתית שיש לו כרטיס צהוב ולכולם כרטיס כתום, כי כולם זה כרטיס מחלקה של אישית. הוא כרטיס מחלקה ראשונה. אז שלא צהוב, יש להם כתומים. אבל הוא רואה, הכרטיס שלי הוא לא כמו של כולם. מה יהיה, יתפסו אותי, לך תדעי, אולי אני לא בסדר, אולי עליתי לרכבת נכונה. אמר, אני אתחבא. הוא מתחבא מתחת לספסל, והוא ככה מתכווץ לו שם בפנים, כדי שהכרטיסן לא יתפוס אותו, והכרטיסן נכנס. עובר בין האנשים, והוא קולט מישהו מקובצץ לו שם מתחת לספסל, אומר לו, אדוני, טק טק, בועד בו, רוצה! הוא יוצא לו, בועד בו. אומר לו, כרטיסן, יש לך כרטיס? אומר לו, כפרי שם יש לי. אומר, תביא תראה. הוא שולף את הכרטיס הצהב שלו, מראה לכרטיסן, והכרטיסן מתחיל לצחוק עליו, אומר לו, טיפשון, מה אתה עושה במחלקה שלי? שיט, אתה יכול לשבת על כורסה רגועה, שלווה, פרטית, במחלקה, בקרון הראשון. למה אתה במחלקה שלי? שיט, אומר לו, הכפרי, אני לא ידעתי. ראיתי את כולם רצים, רצתי איתם. אמר לו הכרטיסן, אם אתה היית יודע איך אתה יכול לנסוע, תאמין לי שלא היית מתקרב למקום בו אתה נמצא עכשיו. זה המשל, רבותיי. הנמשל, אומר המגיד מדובנה, כל אחד מאיתנו נולד לעולם, ולצורנו הרב, רוב העולם רצים למחלקה השלישית. חיים לא חיים, קשים מאוד. היהודי קיבל במעמד הר סיני כרטיס צהוב, כרטיס מחלקה ראשונה, שאתה יכול, את יכולה שהחיים שלך ייסעו בקרון הראשון של המחלקה הראשונה. אל תתפתה לרוץ אחרי כולם, כי מי אמר שכולם רצים למקום הנכון? אולי כולם רצים למחלקה השלישית, הרוב באמת מחלקה השלישית, אבל בודדים, יחידים במחלקה הראשונה, אבל אתה יקירים במחלקה הראשונה, את במחלקה הראשונה, למה לך להצטופף במחלקה האחרונה? ככה העם היהודי צריך לדעת לפחות להעריך מה שיש לו ביד, ולא להיסחף עם הזרם אחרי כולם למקומות שלא הוא צריך להיות שם. האדם נמשך אחרי החיצוניות. היום אני ארצה בשיחה שלנו להיכנס קצת לפנימיות של הדברים. ננתח מה זו שבת, ננסה להבין מה הכוונה שבא בורא העולם, ואם אני אבין מה זה בורא העולם, החיים שלי היו נראים אחרת. אבל אם בא הקדוש ברוך הוא אומר לי, יקירי, מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. יש לי מתנה טובה, איפה? בתוך הכספת שלי, בבית גנזי. מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. קחו מתנה. אז אם אני אבין מי זה בורא עולם, אני אבין מה המתנה האדירה שהוא נתן לי, החיים שלי יכולים להיראות אחרת, כי יש לי כרטיס מחלקה ראשונה. אבל
החיצוניות תופסת אותי. חז"ל אומרים שאלכסנדר מוקדון, שר צבא אדיר, שלט באימפריות שלמות, היה תלמידו של אפלטון, יום אחד הגיע לארץ ישראל ופגש את חכמי ישראל ושואל אותם מספר שאלות. שאלה ראשונה, הוא שואל אותם, רבותיי, תגידו לי את האמת אבל. אתם אנשים רציניים, מי הוא אדם חכם? הוא התכוון, שיגידו לו, אתה אדוננו, מורנו ורבנו, אתה חכם, תלמיד של אפלטון, גאון עולם, פילוסוף, אתה חכם. אומרים לו חכמי ישראל בלי לדבל יקירי, איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. טוב, לא בדיוק הוא הבין מה הם רוצים ממנו, אז מה נשאלתם עוד שאלה, תגידו לי רבותיי, מי הוא האדם העשיר? אז הוא חשב שגידו, אתה, מי יותר עשיר ממך, כל אוצרות תבל בכף ידך, אתה שולט על אימפריות, אנשים שפוטים לך, אתה מולטי מולטי מיליונר, אתה העשיר הגדול בעולם, אומרים לו, לא יקירי, אתה יודע מי הוא העשיר? אתם יודעים מה אמנו לו? איזו העשיר? השמח בחלקו. זה העשיר האמיתי. אז אמרת לפחות שאלה אחרונה, שאלה שלישית, אולי עכשיו תגידו לי את האמת. הוא שאלה, תגידו לי, מי הוא גיבור? לפחות, אם זה לא אני, אז מי כן? אמרו לו, יקירי, אל תתנפח. הגיבור האמיתי, זה לא אחד מר עולם, שוורצנגר, סטלונה, לא אכפת לי מה, לא. זה לא גיבור, זה מקסימום בובה שניפחו אותה, ואז יתנפח לו פה, יתנפח לו פה. זה סך הכל בובה, עם בלון נמצאת עם אוויר בפנים. הגיבור האמיתי, אומר חז"ל, איזו גיבור הכובש את יצרו. חיצוניות זה אחד. העם היהודי מאז ועד עולם מחפש פנימיות, אמת פנימית. לא מה שנראה בחוץ, אלא מה שמסתתר מאחורי המסך, מאחורי הפרסומות, מה שמסתתר בפנים. ואז הוא שואל את השאלה האחרונה והחביבה. טוב, אז תגידו לי, מה אדם יעשה כדי שיחיה? האמנו לנו משפט ממש לא מובן. אם אדם רוצה לחיות, שימית את עצמו. מה קורה פה? מה השאלות מצד אחד, ומה התשובות מצד שני? אז כשהוא שואל, רבותיי, מי הוא חכם? אז בא הנביא ואומר לנו, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ולא גיבור בגבורתו, ולא עשיר באושרו, אלא בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. בא בורא עולם ומנבא את הנביאים, יקיריי, תבינו טוב. אדם לא יכול להתהלל בחיצוניות. אל יתהלל החכם בחוכמתו. אדם חכם שסך הכל יש לו פה הרד דיסק שמכיל אלפי דיסקים עם מאוד מאוד ג'יגה מבחינתי, הוא סך הכל חמור נושא ספרים. אם הוא לא יודע להשתמש בחוכמה שלו לדבר טוב, מה מועילה לו החוכמה שלו? לכן באים חז"ל ואומרים לנו, אתה יודע מי הוא החכם? חכם זה אחד שרואה את הנולד. מה הכוונה רואה את הנולד? הוא יודע מהם ההשלכות של המעשים שלו. אני עושה דבר מסוים, אבל מה יהיו התוצאות של המעשים שלי אני לא רואה. חכם רואה את הנולד, זה לא כמובן שהוא רואה מה יצא מהבטן של האמא. היה פעם איזה אחד גאוותן, הגיע לחדר לידה, אז האחות יצאת, שלום, מי זה מר כהן פה? אומר, אני. אומר לו, בבקשה, זה התינוק שלך. הוא מסתכל, וואי, ממש דומה לי. אומר לו, לא נראה, עיקר שהוא בריא. יש אדם גאוותן שחושב הכל מגיע לו. אם יצתכל ברצינות, אז זה לא בדיוק היופי, הוא הקובע. אבל חז"ל אמרו שאיזהו העשיר, סליחה, איזהו החכם, הרואה את הנולד. מה הכוונה? הרואה את הנולד, הכוונה היא שאני מודע להשלכות של המעשים שלי. כשאני עושה א', אתה מפעיל פעולת שרשרת. אתם יודעים שישנה תופעה שנקראת מוות קליני. שמעתם עליה? זה באנגלית נקרא Near Death Experience. כשאדם חווה בעקבות טראומה כזו או אחרת של תאונה, של התקף לב, ניתוח שמסתבך, הוא נפטר בעצם. על פי כל קנה מידה רפואי מודרני, הוא נפטר. הלב מפסיק לפעום, גלי המוח באפס, המערכות משותקות. הוא בעצם מת. אבל קורים מצבים שהחבר'ה האלה חוזרים לחיים. אחרי מספר דקות לפעמים, יש מספר שעות. המקסימום שאני מכיר זה אחד שעשו עליו תוכנית ב-BBC שחזר אחרי 3 ימים. אחרי 3 ימים חזר, ובזמן הניתוח של האוטופסי, ניתוח לאחר המוות שעושים לו, המנתח בא לחתוך אותו, איכשהו חותך אותו, קלק, העיניים שלו נפתחות. איזה הרגשה הייתה למנתח, אני לא יכול לדמיין. אבל אני לא יודע אם זה בדיוק היה היום הכי מאושר שלו בחיים. אבל האדם הזה חזר לחיים אחרי 3 ימים. ישנה מציאות כזאת. הם מספרים שלבים שהם חווים לאחר המוות. וכחוט השני, מי שזוכר מספר אותם שלבים. הם מספרים שלב אחד שהם יוצאים מן הגוף.
זה נקרא אוטוסקופיה. הם מסתכלים סביב מה שקורה איתם בגוף ומתארים תיאורים מדהימים, שאדם שמת, או אפילו רק ישן, על שולחן הניתוחים לא יכול לראות את זה. אנשים עיוורים מספרים שהם רואים. עכשיו, זה שמספרים זה א', אבל זה שאני יכול לבדוק את זה לאחר מכן, זה ב'. זאת אומרת, אם אני רוצה לבחון אכן אם הם אמיתים או לא, כי אם זה היה סתם הזיות, הייתי טוען טוב, כל אחד עם ההזיות שלו. אבל לא ייתכן שאדם בלי קשר תרבותי, בלי קשר של אינטליגנציה כזו או אחרת, בכל רחבי העולם חווים אותם חוויות. הם יוצאים מהגוף, רואים שם אנשים שכבר נפטרו. הם נשאבים לתוך איזושהי מנהרה, רואים חושך, בסוף יש אור גדול, באור הם מרגישים אהבה, חום, אי אפשר בכלל לתאר את זה, אומרים. אני פגשתי מישהו שאמר לי, אני אוהב את אשתי ואת הילדים שלי, אבל את ההרגשה של האהבה אדירה שחשתי באותו אור, אני לא יכול לתאר לך, אומר. אבל בשלב מסוים הם שומעים מישהו מדבר אליהם. ואז אומרים, תחזרו, לא גמרתם את התיקון שלכם, כל דברים כאלה. אבל השלב האחרון, הם רואים את כל החיים שלהם, זה נקרא, אני קורא לזה באנגלית, panoramic view. הם רואים את כל החיים שלהם, מוסרטים להם בשניות מול העיניים. אני חושב שזה הקטע הכי יפה, ואני הכי התרגשתי ממנו, ששמעתי את כל העדויות. הם רואים את כל החיים שלהם, טסים מול העיניים. גם בתור צופים מן הצד, וגם בתור שלוקחים כביכול חלק פעיל בכל מה שהתרחש איתם. עכשיו, זה עניין של שניות, אבל הם אומרים לך שכל, כל, כל החיים שלהם, הפרטים הכי מזערים, הכי שולים, אתה רואה, רק עוברים לך דרך החיים, דרך העיניים. אבל מה שיותר מזה מספרים, שאתה בחיים שלך, אתה לא רואה את ההשלכות של המעשים שלך. אתה מדבר עם מישהו, דיברת יפה או לא יפה, אתה לא מבין מה קורה אצלו בלב. באותו רגע שהם רואים את אותו תסריט של החיים שלהם, לא רק שהם מודעים למעשים שלהם, אלא גם הם פתאום רואים את ההשלכות של המעשים שלהם. הם מדמים את זה שמה, כמו שאדם לוקח אבן וזורק לאיזשהו אגם או שלולית מים. אז רואים את האבן נופלת ואז יש כאילו טבעות של המים, טק, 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 טק. אז אם המעשה שלך זה זריקת האבן, אבל ההשלכות של המעשים שלך אתה לא רואה בחייך, אבל אם היית אדם חכם, היית מודע שיש השלכות למעשים שלי, שאז אחרי 120 או אצל החבר'ה אלה לפני כן, אתה פתאום מתחיל להיות מודע למה עשית, איך וכמה. לכן, כאשר אנחנו ניגע בנושא הרגיש והעדין הזה, שנקרא שבת, ופתאום אנחנו נפתח את התורה ואנחנו נגלה שהתורה היא דבר העוצמתי ביותר שנמצא ביהדות. אני לא אגזים, אני אגיד שזה הלב של היהדות. הלב הלב של הקשר שלי עם האלוקים זו מצוות השבת. לכן בא בורא עולם, ואומר לי, אות היא ביני וביניכם. מה זאת אומרת? האלוקים ברא ארבעה רבדים בעולם. יש דומם, יש צומח, יש חי ויש מדבר. בין כל דרגה ודרגה הוא ברא יצור ביניים. למה אני מתכוון? בין הדומם לצומח, האלוקים ברא יצור שנקרא אלמוג. מה זאת אומרת? האמת היא שהאלמוג הוא בכלל בעל חיים, מי שיודע לעומקם של דברים. אבל האלמוג, מבחינה ויזואלית חיצונית, כאשר אתה מסתכל בשונית אלמוגים, זה נראה סך כמו איזשהו אבנים כאלה. אבל האבנים האלה חיות. בין הדומם לצומח יש לי את האלמוג, שהוא כביכול נראה בצורה ויזואלית כדומם, אבל למעשה הוא מתפקד כמו צומח. יש לי בין הצומח לחי, דרגת ביניים שנקראת חיה, שנקראת אדני השדה. זה חיה אולי שנכחדה בימינו, אבל זה קצת דומה לצמחים הטורפים בימינו, שהם בעצם ניזונים כמו בעל חיים לכאורה, מצד שני הם עדיין בגדר צומח. בין החי למדבר, האלוקים יצר דרגת ביניים שנקראת קוף. חיית הקוף היא לאו דווקא תוצר של פעולה אבולוציונית כזו או אחרת, אלא זה יצור בפני עצמו שאלוקים ברא כדרגת ביניים בין הבעל חיים הפרימיטיבי יותר, אפילו כלב, דולפין וכן הלאה, לבין האדם שהוא דרגה הרבה יותר גבוהה. דרגת ביניים זה היצור שנקרא קוף, שהוא דומה מאוד לאדם, אבל מצד שני גם דומה לבעלי החיים האחרים. בין האדם לאלוקיו, בא הקדוש ברוך אומר, רבותיי, אני רוצה להיפגש איתכם, אני רוצה להידבק איתכם, אני רוצה שנהיה אחד. אות היא ביני וביניכם. אני אצור יום אחד שבו אתם תעזבו את כל הדברים השוליים של ענייני העולם הזה ונייחד אותו לקשר בינינו. זה יום השבת. זה היום הפנימי ביותר ביהדות, העוצמתי ביותר ביהדות. וכשאתה מסתכל על ספר התורה, פתאום אתה אומר, רבותיי, יש, כמו שהיה לי הרצאה אצל סטודנטים לא מזמן, יום שני,
לא משנה, איזה אוניברסיטה. הייתה שם איזה בחורה, אמרה לי, כבוד הרב, סליחה. סליחה שאני אומר לך את זה. אני לא מבינה מה הקטנוניות הזאת. כאילו, אם זבוב אף לי לתוך הסלט שלי, בסדר, בוא ניקח תיאוריה, אף לי זבוב. תופס כאילו תמרונים באוויר, מבסוט מהחיים. פתאום רואה את הסלט שלי, אומר, בא לי על הסלט שלה, מביא קפיצת ראש, כאילו, בתוך הסלט, מתערבב עם העגבניות והמלפפונים ובתוך הגזרים. עכשיו, מנסה לצאת, לא יכול. ואני רואה אותה מתחיל לפרפר בין חיים למוות, כבוד הרב. אני לא מתאים לאכול שם אותו יחד עם הסלט, אני רוצה להוציא אותו מתוך הסלט. אז אני תופס את הזבוב הזה ושולפת אותו מתוך כל העיסה של הסלט. אז איך אתם קוראים את זה אצלכם? בורר? על זה אני חייבת עבירה של חילול שבת? אני לא מבינה מה הבעיה פה, מה עשיתי? למה זה נקרא חילול שבת? ותבינו שחילול שבת, אני אין לי מושג מה זה חילול שבת. רק אני יודע שהאלוקים קצת גילה לי תוצאות של המעשים שלי. וכאשר האלוקים חושף בפניי את הרובד הפנימי של המעשים שלי, אני מגלה עולם שאני אומר לך, זה הפתעות שאני לא הייתי מעלה על הדעת ככה. בא האלוקים אומר לי, יקירי, בוא נלך לפרופורציה. סתם בינינו. בוא נהיה פתוחים, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אגלה לך, תבין טוב, קצת מושגים. אם אדם לוקח ספר תורה, שורף אותו. הוא עושה דבר חמור מאוד. אבל אי אפשר בכלל להשוות אותו לחילול שבת. כי על חילול שבת יש ארבע מיתות בית דין. שריפה, הרג, חנק וסקילה. סקילה זה העונש החמור ביותר בתורה. אין יותר חמור ממנו. בא האלוקים ואומר לי, רבותיי, על חילול שבת, אדם מקבל את העונש החמור ביותר. אני לא מבין מה העניין, למה? מה עשיתי? מה רצחתי בן אדם מסוים? מה העניין? למה אתה כזה מחמיר על הדברים? אז הדלקתי את החשמל בשבת. כבוד הרב, פעם היה קשה לדקטור בחשמל. למה בן אדם הראשון לקח אבנים? מה שהוא הוציא אש? חבל לך על הזמן. עבד קשה, יצא לו זהה. אמר, בואו נחליק, אלוקים, תן יום אחד חופש. תשחרר אותי מה הדלקת האור. אמר, אלוקים, ככה סחבק, יאללה, ככה יום חופש הבא. אז עכשיו, ביום שלנו, אני לוקח מכשיר כזה, לוחץ על כמה דברים. טק-טק-טק, נדלק לי חצי בית. מה? זה לא מה שאלוקים מתכוון. למה אלוקים כל כך מחמיר איתי בשבת? מה העניין? תבינו שני דברים. קודם כל, אנחנו כבר נדבר למה באמת האלוקים כל כך החשיב את השבת. אבל תבינו דבר אחד. שאם אני לא ידע מה ההשלכות של המעשים שלי, אני לא נקרא אדם חכם. יש השלכות למעשים שאני יכול לדמיין אותם. כמו למשל, אם אני חס שלום פוגע באשתי, ואני אומר לה מילה לא יפה, חס ושלום, אני יכול להיות מודע קצת להשלכות של המעשים שלי. אם אדם גם לא מודע לכך, הוא במצב מאוד מאוד קשה. אני צריך להיות מודע שאם אני נותן צדקה, אני יכול להבין קצת ההשלכות של המעשים שלי. אם אני עושה מצוות חסד, אני עוזר למישהו, אני יכול להבין מה ההשלכות של המעשים שלי. אבל ברובד הרוחני, אני לא יכול לדעת. אם אני מניח תפילין, מה זה עושה? אני לא יכול לדעת. אם אני שומר שבת, מה זה עושה? אני לא יכול לדעת. בא אלוקים וחושף בפניי את הרובד הרוחני. והוא אומר, תדע לך, יש השלכות של המעשים שלך. לטובה או לרעה. לטובה, אתה יודע, אם אתה למשל לומד תורה, אז בא אלוקים ואומר, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, כל הבריאה כולה עומדת על דבר אחד, על לימוד תורה. אם לא בריתי, שזה התורה, יומם ולילה, שילמדו תורה יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל העולם הזה אין לו כביכול זכות קיום. יפה. אז אם אני לומד תורה, אם אני לומד תורה, עושה איזושהי מצווה חיובית, אני מבינה, אני מחזיקה את העולם. מצד שני, בא אלוקים ואומר לי, יקירתי, תקשיבי. יש גם השלכות למעשים שלי בצורה לא חיובית. מה זאת אומרת לא חיובית? אם את תקחי בחורה או בחור, לא משנה מה, לתוך הבקום, לתוך הבור בקריה, איפה שיש שם כל מיני לחצנים. לחצנים שאחראים על שיגור הטילים הגרעיניים של עם ישראל. ויש כתוב שם עיראק, איראן, לא יודע, מערב הסעודית וכן הלאה. בא איזה בחור, כאילו, אומר, מה, איזה מגניבה הלחצן הזה, מה זה מגניב? בוא נלחץ עליו. לוחץ. למחרת מכריזים חס ושלום, מלחמת עולם השלישית פרצה. אומרים לו, אדוני, אתה אשם בכל המלחמה. אומר, אני? מה קרה לכם? אני בקושי יודע איך קוראים לי, אני אחראי, אני עובד רס"ר פה בשלישות, באתי לנקות פה. אומרים לו, כן, אבל אתה הפעלת את מערכת הטילים של ארץ ישראל לכיוון עיראק, עיראק לאיראן, איראן ארצות הברית, בלגן אחד שלם שאתה התחלת. אומר, אני סתם לחצתי לכפתור, מה אתם כאלה לחוצים? מה כבר קרה? מה אתם גילי סגורים? תן לי לחוץ מה שבא לי. הרגשתי שאני רוצה להתמזג עם הלחצן, טוב? יקירי, אין לי בעיה שתתמזג עם מי שאתה רוצה.
אבל יש השלכות למעשים שלי. אני בתור אדם לא יכול לדעת אותם. האלוקים חושף לי אותה במדר סיני, כדי שאני אהיה אדם חכם, כדי שאני אדע לדעת מהם ההשלכות של המעשים שלי לטובה או ללטובה. כי אם ככה לרעה, אז תחשוב מה זה לטובה, מה אתה בונה? נהדר. אבל תבינו טוב, אני רוצה לגעת קצת באמת מה זה המושג של שבת, רבותיי. שבת זה לב היהדות. ותסכימו אותי שיש הבדל בין ניתוח לב לניתוח של איזה ציפורן חודרנית, לדוגמה. כאשר אדם מגיע לניתוח בציפורן חודרנית, אז מטפלים בו, מה יקרה אם פספס איזה אצבע? הרופא יתבלבל בין אצבע הזאת לאצבע שנייה, בינינו, מה כבר קרה? זה לא נעים, אבל זה לא נורא. תארו לכם, בניתוח לב, חס ושלום, הרופא עושה טעות קטנה. טעות קטנה בניתוח לב יכולה לעלות בחייו של החולה. השבת זה ניתוח לב. כל תזוזה קטנה יכולה להציל חיים, וכל תזוזה לא נכונה, אני יכול להפסיד חיים. בא אלוקים וחושף לפני קצת הרובד הרוחני שתבין. אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, להיפגש איתכם. יום אחד בשבוע, בשבילכם, אני נותן לכם מתנה. ואם אני אבין, בנות, מה זה נקרא בורא העולם, לא יודע, חיים שלי רואה אחרת, אתם תסכימו איתי? תראו לי מה זה בורא העולם. תראו לכם מי שברא את כל הבריאה הזאת. אני לא יכול אפילו לתאר את זה. אבל הוא צריך להיות כל כך מושלם, כל כך גאון, כל כך הכל, שאם עכשיו מלכת אנגליה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אומרת לי, תשמע, יש לי מתנה בתוך האוצרות שאני רוצה לתת לך. אז אם היא שומרת את זה באוצרות שלה, זה ודאי לא דבר פשוט. זה ודאי לא דבר שבמה בכך. אלא יש לה משהו באוצרות סימן, זה דבר מאוד יקר, והיא אומרת לי, אני רוצה לתת לך. איזה כבוד אני ארגיש. אני הייתי בשיקגו לפני, לא מזמן, לפני איזה כמה חודשים. הם נתנו לי שמתנה, מתנת פרידה, יפה, מקסים. כזה כמו איזשהו כדור הארץ כזה, עם הקדשה. אני התייחדתי לזה מאוד בכבוד. שמתי את זה בשולחן העבודה שלי. זה ראוי, נתנו לי מתנה. אני לא אזלזל במתנה שנתנו לי. לא רק שזה חשוב למי שנתן לי, אלא אני מאוד מעריך שהוא נתן לי את המתנה הזאת. אם אני אבין שבורא העולם בא ואומר לי, יקירי, חמוד שלי, תבין, אני רוצה רק לטובתך. מתנה טובה לי בבית גנזי, ושבת שמה. קח אותה, חמוד. אז אם אני לא מבין את הערך שלה, אני יכול להפסיד המון. אבל מעבר לזה, אני צריך לדעת דבר אחד. בשבת לא נאסרה עבודה. לא כתוב, לא תעשה כל עבודה בשבת. מה כתוב בשבת? לא תעשו כל מלאכה ביום השבת. מה ההבדל בין עבודה למלאכה, אתם יודעים? לכאורה זה נראה אותו דבר, אם אני אעשה סקר ברחוב. סליחה אדוני, יש לי שאלה אליך, אנחנו עושים פה סקר רחוב, אם כבודו יענה לי בבקשה לשאלה הבאה, מה ההבדל בין עבודה למלאכה? אחד שמע, עבודה זה עבודה, ומלאכה זה מלאכה, מה שאומרים. לא, מלאכה גם היה כזה שיעור ביסודי. היה לנו שיעור מלאכה. היינו עושים יצירות. אז מה זה עבודה? זה ילדים יותר גדולים כאילו? חז"ל אומרים שהשורש של עבודה זה עין בית דלת, עבד. השורש של מלאכה זה מם למד חף, מלך. מה שנאסר בשבת זה לא עבודה. אתה יכול לעבוד מלצר שעובד בשבת, אם זה לא כרוך, תפנר במלאכות שהשבת אסרה, אין בזה שום איסור. לקבל כסף על שבת או לא זה עוד עניין. אבל אתה יכול לעבוד בשבת, כל עוד אתה לא מחלל את השבת. כי החילול שבת כרוך במלאכה ולא עבודה. אסור לך לעשות פעולות של מלך, של יצירה. לכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר לי, יקירי, כי אותי ביני וביניכם. אני רוצה להיפגש איתך. אז בשביל היום הזה, שאתה תדע יש מלך בעולם. כל השבוע תעשה מה שאתה רוצה. תעבוד, תיצור. אבל אני רוצה להזכיר לך פעם אחת בשבוע, יש בוס לבירה. יש פה בעל הבית. העולם הזה הוא לא ברשותי. קיבלתי אותו כפיקדון, כמכונית להשתמש בה. אבל שאני אזכור לעצמי ועשה לעצמי תזכורות, פעם אחת בשבוע, יש פה בעל הבית. והבעל הבית הזה אומר לי, אני רוצה לבוא אליך הביתה. תכין את הבית. ואני אומר לכם, אחד הדברים שזוכרים לי לטוב, אולי זה לא כך טוב שאני אומר, אבל זה אחד הדברים שזוכרים לי לטוב, זה תקופה שאני הייתי נמצא במועדון הים התיכון. שמעת פעם על מועדון הים התיכון? יפה מאוד. קלאב מד זה נקרא.
שמה, לפחות בחול, הם לא רוצים שאתה תסתובב עם כסף. למה? הם רוצים שאם אתה נמצא אצלנו שבוע, שתתנתק. אל תחשוב על כסף, אל תחשוב על עבודה. אז הם נותנים לך כזו שרשרת עם כאלה כדוריות כאלה, בטעם של בעל הבר, אתה משלם כאילו כדור שחור, זה נגיד 10 שקל, כדור אדום זה 5 שקלים וכן הלאה. כדי שלא תראה כסף, כי זה מוריד אותך. אני רוצה לנתק אותך קצת, שתרגיש אחרת. למה אדם הולך למלון? האוכל פחות או יותר אוכל כמו הבית, המיטה כמו הבית. למה אתה הולך למלון? אתה רוצה לשכוח קצת בעניינים. בפרט אם זה מלון בסטייל, הם לא יתנו לך כמעט לעשות משהו. אתה יודע, אתה בא למלון, אז במלונות הסטייל כאילו, אתה בא ללחוץ את הידיים, תחפש איפה הברז שמסובבים אותו. אתה לא מוצא. ואז אתה פתאום סיכר, ואתה יורד לך. מה קרה שם עין אלקטרונית? אתה אל תתאמץ חמוד שלי. בוא רק תעשה ככה, יש רק כמה הם יורדים. גם המכוניות עושים את זה. פעם היינו שמים את המכוניות ככה, אתם מכירים את זה? זוכרים את זה פעם? ככה פותחים את החלון. היום אין כזה, לא. אני רוצה שתרגיש מלך. אתה אל תעשה לי ככה. אתה רק תעשה קלק. במכוניות של הסטייל, אתה רק אומר לו, סגר, פתח. כאילו, באנגלית, כי זה מכוניות סטייליות, כאילו, לא מדברות עברית, עממיות. אין, כאילו, open, close, please. קלק, קלק, כאילו. אתה בא לדלת של המלון, אתה פותח ככה את הדלת? לא, איך שאתה מגיע? אתה נכנס כמו מלך, קינג. למה? אני לא רוצה שתתאמץ. אפילו סליחה מכבודכם בשירותים. אתה בא, איפה מורידים את המים פה? מה קורה פה? כאילו, מה? לא, אתה מתן, לא מוריד, בעיה שלהם. אני הולך, פלאק, יורד. למה? הם רוצים שתרגיש, חמוד שלי, אתה מלך. אל תעשה כלום. תחיה על זרי דפנה. איזה הרגשה זאתי? אני אומר לכם, זה משהו מצחיק, אבל בשבת, אתם יודעים, איזה עונג יש לי, סתם. לעבור ליד האור, אני לא מכבה את האור. על הבבא להחשמל, על החשבון הקדוש ברוך הוא. אני חי כמו מלך בשבת. בשבת בא בורא עולם אומר לך, תשמע, אני רוצה קצת לרומם אותך, שתאריך מה זה יהודי. אל תעבוד גם בשבת, בשביל מה אתה כל השבוע הרי עובד? מבשל, מחבס, עושה, נוסע. כך יום אחד תחיה כמו מלך. תכין את הכל מבושל מערב שבת. תכין שהכל יהיה מתוקתק, הכל יהיה מטופטף. תשכח מהעולם. והיו בעיניך כאילו כל מלאכתך עשויה, אומרים חז"ל. זאת אומרת, יום שישי, אתה סוגר את הסוויץ' בראש, אין עבודה, אין חובות, אין בלבולים. אני נכנס למעין עולם הבא. אתה נכנס לאווירה שחז"ל אומרים את זה שפעם היה איזה אדם שאיננו יהודי, והתארח פעם אצל משפחה יהודית. הם נתנו לו אוכל. הוא כל כך נהנה מהאוכל, שמוצא שבת הוא ביקש את המרשם מבעלת הבית. היא נתנה לו את המרשם והוא עשה את אותו מרשם כמו שהוא אכל באמת אצל המשפחה אצלו בבית, אבל הטעם לא היה אותו טעם. הוא מתקשר, הוא שואל, למה הטעם לא אותו דבר? הם אומרים לו, רגע, עשית א', ב', ג', ד', אמרו לו, כן. אבל נו, אז למה אני לא מרגיש אותו טעם? חסר לך תבלין. אתה יודע מה התבלין? התבלין הזה נקרא שבת. יש תבלין שמי שקצת יפתח את החוש ריח הרוחני שלו, יוכל לחוש את זה באוויר, אני אומר לכם. כי ההבדל בין יום טוב לשבת, יום טוב, עם ישראל מקדש אותו. לכן אנחנו אומרים בברכה, מקדש ישראל והזמנים. מה זה מקדש ישראל והזמנים? עם ישראל קובע מתי יהיה ראש השנה. עם ישראל קובע מתי יהיה סוכות, מתי יום כיפור, כי בהתאם לתאריכים שלנו, אם חל יום כיפור ביוד בתשרי, אנחנו קובעים מתי יהיה ראש חודש, בהתאם לזה החגים יחולו. זאת אומרת, אנחנו, עם ישראל, מכילים את הקדושה. זה בימים טובים, בחגים. שבת זה לא ככה. שבת, הזוהר אומר, זה קדושה מלמעלה. זה הקדוש ברוך הוא מקדש אותך. אתה רק צריך להיכנס לתוך השבת. ולכן זה בין המצוות היחידות, שאתה כל כולך נמצא במצווה. קחו כל מצווה אחרת, תפילין. אז היד שלי עכשיו משתתפת במצווה. קח צדקה, היד שלי משתתפת. אני לא יודע איזה חלק בדיוק אני תופס, נקרא לזה נופח בתוך המצווה. שבת וגם מצוות ארץ ישראל, לדוגמה. עצם השהות שלך ביום הזה, אתה יונק מקדושה. וזה יום שזה מתחיל מהערב, צולל לבוקר, ועולה לפסגה שלו בשעת מנחה. לכן אתם תראו שההבדל בין תפילה של שבת לתפילה שאפילו יום טוב היא שונה. תפילה של יום טוב היא תמיד אותה תפילה. בוקר, שחרית,
ערב ומנחה. הם אותם תפילות, אותם נוסחים, ביום טוב. בשבת זה לא ככה. אתם תראו את התפילה של שבת, אז בלילה בשבת אנחנו אומרים, אתה קידשת. בבוקר אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו. במנחה, אתה אחד ושמך אחד. הנוסח של התפילה משתנה מהערב לבוקר לצהריים. אומרים חזה, למה? כי שבת זה יום חתונה. ובחתונה יש שלושה שלבים. יש את שלב הקידושין, יש את שלב החופה, ואת שלב הייחוד, ככה זה נקרא בקבלה. אותו דבר יש בשבת. ערב שבת זה זמן הקידושין. אני בא ואני מכין את עצמי, איך קוראים לשבת? שבת המלכה. היא המלכה. יש בורא עולם שהוא המלך, ואני עכשיו נכנס בתפקיד הזה, שאני רוצה את הבן זוג של השבת. אני כביכול נהיה המלך. לכן אני לא עושה מלאכות, כי מלך זה לא מכבודו כביכול לעשות מלאכות. ביום חול תהיה עבד. בשבת אתה הופך להיות מלך. ולכן השולחן שבת שלך זה שולחן מלאכים. נרות דולקים, אוכל. בא בורא עולם, אומר לך, יקירי, יש לך בעיה של כסף? אין לי שום בעיה. לבו עליי ואני פורע. כיוון שאני מוזמן אליכם הביתה, תקנו מה שאתם רוצים, תפנקו את עצמכם. אתה יודע איזה כיף זה מי שמבין מה זה שבת? אני אומר לך את האמת, אני מיום ראשון מתכונן לשבת. כל דבר טוב שאני רואה בסופר, בוא נה, איזה משקה טעים, אני שומר אותו לשבת. אני רואה איזה שוקולד, איזה גלידה, זה לשבת. זה לשבת, זה לשבת. אשתי קונה, אני קונה. אנחנו מגיעים לשבת, מה זה, יש לי בית מלון בבית. כל המאכלים הכי טעימים, כל הדברים הכי נחמדים, אני משאיר את זה ליום השבת. אני מרוויח שני דברים. רווח ראשון, שההבדל שלי ביום חול, שאני אוכל דברים טובים אבל ממוצעים, גורם לי השתוקקות אדירה להגיע לשבת. ואז אני מעריך את שבת וכיף לי, משתי סיבות. א', כי זה שונה מיום חול, ב', אני יודע שמה שאני עושה, אני עוד אקבל זה שכר. אני בתור יהודי מאמין יודע שבא בורא עולם ואומר לי שכל המענג את השבת זוכה לנחלה בלי מה? בלי מצרים. זאת אומרת שאני אקבל על המצוות שבת שכר לנצח נצחים. רבותיי. אז אני אומר לאשתי, תראי איך שיחקנו אותה. אנחנו גם חרדים וגם כיף לנו. למה? גם עולם הזה, גם עולם הבא. אם כל יום יהיה לי שבת, לא שווה. אז כבר נמאס. פעם אחת בשבוע, זה המינון המתאים, בורא עולם אומר, בוא איתי. תארגן את הבית, קלאב מד. קלאב מד תירנה עכשיו. אין כסף, אין עבודה, אין שתיים.